תודה רבה לחברי הפאנל, תודה רבה לעמנואל שילה. והדיון עוד ממשיך וממשיך גם למרגלות הבמה. בשנה שעברה גדעון סער עוד שמר על הבן שלו דוד והיה מחוץ לפוליטיקה, ואופר חדד העיתונאי היה נשוי טרי. ושני דברים השתנו מהשנה שעברה, מהכנס הקודם להפעם. עופר חדד הוא אבא טרי, מזל טוב להולדת אייל נפתלי, וגדעון סער אבא לדוד ולעוד ילדים, אבל עמוק עמוק בפוליטיקה. ברכות על ההישג בפריימריז. אני מזמין את עופר חדד לשיחה אחד על אחד, הנה הספות כבר מוכנות, עם גדעון סער, בבקשה. שלום לכולם, גדעון סער. שלום גם לך. צהריים טובים. טוב, תחילה חייב לומר, איפה דודו? דודו סעדה. לכבוד ולעונג, באמת משנה לשנה אולם מלא יותר, והכנס הזה נהיה יותר משמעותי, יותר רלוונטי, יותר קובע סדר יום, עם רשימת מרואיינים ומשתתפים שלדעתי הרבה מארגני כנסים היו מתקנים בהם. שפו גדול לדודו סעדה. מול בשבע. טוב, לא דיברו עליך לאחרונה, גדעון סער. כמעט לא שמענו את השם גדעון סער. בכל זאת החלטתם להזמין אותי. למרות האנונימיות, אתה אומר. מה שלומך? כנראה שאתם חושבים שזה עוד יכול לעניין. כן, כן, בהחלט. מה שלומך? איך ברוך השם, אתם? ברוך השם מצוין, תודה רבה. הפריימריז מאחוריך? כן, אנחנו סיימנו פרק זמן, כמו שנאמר קודם בפתיח, של למעלה מארבע שנים. טובות, מאושרות, בחיק המשפחה. והציבור שלח אותנו בחזרה לזירה, לקדמת הזירה, ויש ברוך השם אנרגיות וכוחות נפש לייצג מחדש את עם ישראל ולפעול למען עם ישראל, ואני מחכה לזה. תכף נצלול לפוליטיקה, חשבתי על זה בדרך לפה, שזה די מדהים שארבע שנים, למעלה מארבע שנים. למעלה מארבע שנים, בשמונה בערב אתה ישבת בבית, צפית באשתך עובד, וזה קצת התהפך בתקופה האחרונה. תראה, גם עשיתי עוד כמה דברים בזמן הזה, גם מבחינת עבודה, ואחר כך במהלך השנה וחצי האחרונות, גם עשיתי חריש עמוק בכל המדינה, כחלק מאותו תהליך של חזרה לפעילות הציבורית, הופעתי הרבה מאוד, אבל כן, אשתי הייתה, היא קיבלה החלטה שהיא לא הייתה חייבת לקבל, וההחלטה משקפת את מי שהיא במובן הערכי, החלטה שבאה ממקום של ניקיון דעת, למרות שאף אחד לא דרש ממנה לעשות את זה, להפך המנהלים שלה אמרו לה, מבחינתנו את יכולה להמשיך ולהוביל את המהדורה. ואמרתי פעם בהקשר אחר, צריך כוח לוותר על כוח, לא כל אחד יכול. טוב, גם לך יש ניסיון בזה. נכון. לא כל אחד יכול. רוב האנשים לא יכולים. אני רוצה לגעת איתך בשני נושאים שנדרשת להם מעט לאחרונה. הנושא הראשון קוראים לו הפריימריז בליכוד, השני הוא בנימין נתניהו, אני מניח שאתה מופתע. ההצלחה שלך בפריימריז מלמדת יותר על מעמדך החזק בליכוד או על מעמדו הנחלש של ראש הממשלה? התוצאה מלמדת את עוצמת התמיכה והאהבה שחברי הליכוד חשים כלפיי, גם לאחר תקופה כל כך ארוכה שלא הייתי בשום תפקיד, וגם בנסיבות של
שידועות לכל עם ישראל, ש... של התנגדות מאוד גדולה, וברוך השם, אם למרות זאת הגענו למקום שהגענו, כנראה שיש עוצמה רבה בתמיכה. ומה זה מלמד עליו, על התמיכה בו? אני לא. שאחרי קמפיין ציבורי כל כך אגרסיבי, אני חושב שיש כל כך שמי, קונקרטי, לא הצליח. יש תמיכה בראש הממשלה, היא שרירה וקיימת, הוא המועמד של כולנו לראשות הממשלה, כולנו בליכוד, שלא לא הסתבר. אולי אתה מייעד אותו כבר למפלגות אחרות. חס וחלילה. אבל זה לא קשור, עדיין חברי התנועה רוצים בהנהגה, בקדמת ההנהגה, נבחרת מצוינת, נבחרת טובה, ובהתאם לכך הם בחרו בשבוע שעבר. לא צריך להסיק מזה על הדבר השני, לפי דעתי. היו מי שאמרו שבקמפיין הזה, הוא בעצם במידה רבה הפך אותך בסוף ליורש שלו. סימן אותך כיורש שלו. אתה מסכים עם הקביעה הזו? כל העניין הזה הוא מאחורינו. בוא נדבר על הבעיות של עם ישראל. אני לא חושב שהוא מאחור. אני לא מאחוריך ולא מאחוריו. תראה, אתם העיתונאים, אתם מעוניינים בפוליטיקה. זה עניין של מהות. אני חושב שאתה גם עוסק בפוליטיקה. ביחסים הבין-אישיים בפוליטיקה. אבל עד עכשיו אני יש שם שעון, לכן אני יכול לעקוב ולהגיד, עוד לא נשאלה שאלה אחת של מהות. תכף נגיע גם אליה. הייתה לי הרבה מאוד סבלנות שתגיע שאלה של מהות. אני חושב שזו שאלה של מהות, ולמה? כי אתה חזרת לחיים הציבוריים בכדי להשפיע. וכשהיחסים הם כל כך אחורים בינך לבין ראש הממשלה, אני אישית, תקן אותי אם אני טועה, לא רואה אותו ממנה אותך לתפקיד שר משמעותי בממשלה הבאה, אם וכאשר הוא ירכיב אותה. תסכים איתי על זה? אני לא עוסק בשאיפות אישיות. אבל הן שאיפות מהותיות. שאלת שאלה? תן קבל לתת תשובה. אני לא עוסק בשום דבר בעל גוון אישי עד ה-9 באפריל. מה שחשוב לכולנו כרגע, ניצחון הליכוד והמחנה הלאומי בבחירות הכלליות. זה ואך ורק זה. כל נושא, כל אחד יועיל לאפסן את שאיפותיו האישיות עד אחרי שננצח בבחירות. זה גם משדר משהו לא נכון לציבור לחלק את אור הדוב שהוא עדיין בכלל לא ניצוד. הבחירות הן לא בכיס שלנו. ולכן זה דבר לא נכון, אני לא אעסוק בכך. וגם אם השאלה הזאת תישאל בשש, שבע, שמונה ורסיות, אתה תקבל בדיוק צפיתי, את אותה תשובה. בקושמר הוא מנסה לשאול אותה מספר פעמים ולא קיבל תשובה. אז למה אתה חושב שניתן לך תשובה אחרת? תגיד, דיברתם מתישהו לאחרונה, אתה וראש הממשלה? לא שזכור לי. ולא עלה בדעתך באיזשהו שלב להרים טלפון, להגיד לו, תשמע ביבי, אני לא יודע מי מכר לך את הסיפור הזה, אבל לא היה ולא נברא, רד מזה. ראש הממשלה יודע שבכל עת הוא יכול להיפגש או לשוחח איתי. אני לא יכול להסביר לך למה הוא יודע את זה, אבל צא מנקודת הנחה שהוא יודע את זה. מתי הוא יבחר לעשות את זה, זאת החלטה שלו. אני בעד שיתוף פעולה למען התנועה ולמען המדינה. אתה ומיכל, אתה רושם עוד הישג ברשימת הליכוד, באמת הצלחה מאוד משמעותית בפריימריז, גם עם מיכל שיר, מי שהייתה עוזרת שלך, יש מי שכינו את זה סיעה בתוך סיעה. ממש לא. כולנו מחנה אחד, כולנו סיעה אחת, כולנו דרך אחת. אבל מה לעשות גם לאנשים שעבדו בעבר עם גדעון סער, או מדברים עם גדעון סער, או קשורים עם גדעון סער, עדיין מותר להתמודד באופן דמוקרטי, ותאר לך אפילו לנצח. כן, שיחקה אותה. בוא נעשה, עוטטו לי שזמננו הולך ומתקצר, קבעו לנו כאן סד זמני מאוד מצומצם. נעשה מעבר למפלגות אחרות באיזה פינג פונג מהיר. לפיד, ימין, מרכז, שמאל. שמאל. שמאל בתחפושת. גנץ, ימין, מרכז, שמאל. לפי דעתי, שמאל. וזה אומר שגם יועז הנדל, צביקה האוזר ובוגי יעלון הם שמאל? לא. הם בתוך אותה רשימה? לא, בסדר, אבל הם לא. אנחנו צריכים להיות ישרים. אנשים שיש להם דרך ארוכת שנים, אנחנו שופטים אותם
לפי המעשים שלהם, לפי הרקורד שלהם, והם לא אנשי שמאל, אבל הם ימצאו ברשימה, לפי דעתי, רובה לא לפי השקפותיהם. קואליציית החלומות של הליכוד, בהנחה שהמפלגה שומרת על כוחה בבחירות הקרובות. אני בעד ממשלה כמה שיותר רחבה על בסיס הדרך של המחנה הלאומי. מפלגות? אני אומר, כמה שיותר רחבה על בסיס הדרך של המחנה הלאומי. שאלה אחרונה יש לי, אני יכול? שאלה אחרונה, יש כאן לא מעט שומרי מצוות וחובשי כיפה, ואתה יודע, בשנים האחרונות דובר הרבה על כך שהתקרבת לדעת, שהתקרבתם לדעת, מדברים על זה שאתה שומר שבת וכולי. איך אתה מגדיר את עצמך מבחינה מסורתי. דתית? מסורתי. אני לא אדם דתי. אדם דתי לא יכול לבחור איזה מצוות הוא מקיים ואיזה מצוות הוא לא מקיים. לכן אני לא אדם דתי. אני לקחתי על עצמי לשמור שבת לפני יותר מ-5 שנים. אני מאושר עם זה. ואני עושה, עוד כמה מצוות, מה שאני יכול לקחת על עצמי. הדבר החשוב הוא שנושא הזהות היהודית הוא נושא מרכזי אצלי בחיי. חשוב לי להנחיל את זה לילדים. ובמובן הזה אני לא מרגיש, זאת אומרת, אני רואה את כל היהודים על איזשהו רצף. אני לא אוהב את החלוקה הדיכוטומית לחילוניים, מסורתיים, דתיים, חרדים, כולם יהודים. ואצלי הדבר הכי חשוב הוא הנושא היהודי. קודם כל, אתה יהודי. שר לשעבר גדעון סער, אולי גם בעתיד. תודה רבה. תודה רבה לך.